שלום תלמידים יקרים, התבקשתי לעסוק קצת בנושא של ההמתנה. יש כאלה בעתודות, מעגל ראשון, מעגל שני, וזה יכול לייצר הרבה הרבה קשיים בהמתנה, לחכות ולחכות. אני רוצה להפיד דברים שאני שמעתי גם קצת מהרב שלי. ישנה את הביטוי גבורה, אנחנו בתקופה של גבורות גשמים. במקום שהגשמים ירדו כמבול, הקדוש ברוך הוא יודע להתגבר ולהוריד את המים טיפין טיפין לפי הכוח, לפי הצורך, בצורה מדודה ומדויקת לטובת הברכה של הארץ. כך גם בעניין שלנו, יש גבורה מתפרצת, זזה ממקום למקום, תוקפת. זה כנראה הגבורה הנצרכת שכבר מתחילים בלחימה ממש. אלה שנכנסים, אלה שבחזית. אבל לא פחות מזה צריך את הגבורה של אלה שמסתגרים מאחור בתקופת ההמתנה. מחכים לרגע שלהם. בשלב הזה אתה לא מתפרץ קדימה, אלא הפוך. אתה מתגבר, אוסף את כל הערכים, את כל האידיאלים, את כל המהויות, מתבונן איך הדברים האלה מתפרטים, כמו מידת הגבורה שמתפרטת. אתה הופך את הגבורה, את האומץ, למשהו מוחשי אצלך ומפורט. את זה עושים לא באימפולסיביות, ברגע אחד מתפרצים, אלא יש זמן לקראת הלחימה, כמו אחד הפירושים שמסביר, כשאברהם אמר, כתוב בתורה, וירק את חניכיו, הוא לא הסתער מיד. הוא לקח את הלוחמים, הסתגר איתם רגע, התגבר על הרצון לפרוץ, ורגע אחד ישב, המתין והתבונן. הסתכל מה מטרת הלחימה, מה הערכים. אנחנו חייבים לזכור מאיפה הגענו, מאיפה התחלנו את הלחימה. אלה שעוד יושבים בבית ומחכים לקרובים שלהם, אלה שיושבים בבית וחטפו מכות קשות. אבל מה זה אלה שישבו? זה אנחנו ישבנו. צריך תקופה של גבורה שאוספת את כל הערכים, את כל המהויות, מפרטת אותם, מבררת אותם, ואז ברגע האמת להיות מוכן להתפרץ עם הגבורה השנייה ולפרוץ קדימה עם כל העולם הגדול והגיבור שיתמלא לך בנפש. אז בתקופת ההמתנה באמת יכולה להיות לא פשוטה וארוכה ומותחת, אבל בתקופה הזאת אפשר לאסוף ולבנות עוד מהגבורה הנפשית הפנימית ולהתמלא ולהתמלא ולהיות גיבור שיודע לאסוף את כל המהויות, לקחת את כל הפרטים, לצייר לעצמו תמונה ברורה על פי כל פרטיו. מה צריך להילחם, איך נלחמים, איך מגיבים, מאיפה זה נובע, מה הרוח. ומתוך האוסף הגדול שאתה מתגבר ואוסף לתוך עצמך, מתוך זה אתה תתגבר ותפרוץ החוצה. השם יברך אותך מהצלחה לכולם.